שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, רקלה ספיבק. שלום, גילה. איזה כיף שאת חזרת אלינו. נכון. ובוא נדבר קצת על Give to Receive. זה כבר שנה שנייה. כל הכבוד לך, רקלה. זה לא דבר קל להרים בקהילה, ואת עושה את זה כבר שנה שנייה, ושנה שנייה זה כבר בשביל חסדי כדורי. נכון. ספרי לנו קצת. שנה שעברה היית וראית, הייתה הצלחה מדהימה, כל אנשים מהקהילה הגיעו, היה לנו פרפורמר והיה מדהים, כולם ספורט, וזה עזר המון, זה עזר המון לחסדי כדורי, הם עברו לעוד ווירהאוס יותר גדול, צירפנו עוד משפחות, הם צירפו. שמי, זה נתן לקהילה מודעות. שבכלל קיים חסדי כדורי. בדיוק. ומה הם עושים. בדיוק. ונורא מצער אבל ששנה שעברה, ועד השנה, זה כמעט הכפילו את המשפחות שצריכות את המזון. אז בוא נגיד, דבר קצת על חסדי כדורי, שאלו שלא מכירים אותם אולי ידעו, שחסדי כדורי זה בעצם מה שנקרא Jewish Food Bank, שעוזרים למשפחות יהודיות שנמצאים מתחת לקו העוני, ולפי מה שידוע לי, יש לנו בסביבות היום בערך 11% מהקהילה שלנו היהודים והישראלים שנמצאים מתחת לקו העוני, שזה המון. 11% המון. ויש עוד הרבה שמחכים, רק אנחנו לא יכולים לתת לכולם. יש עוד לפחות 50-60 משפחות שכן רוצים גם לקבל כל יום רביעי אוכל. עכשיו, זה לא רק הזה שצריכים גם את הכסף בשביל זה, וגם לתת את האוכל, צריכים נהגים, צריכים יותר וולנטיר. כן. כל שנה יש יותר ויותר. כן. צריך יותר מתנדבים. גם להרוס את האוכל, לאסוף את האוכל. המון, הם עושים שם עבודת קודש לכל המתנדבים, מדהים, מדהים, מדהים. וצריכים גם יותר, ברגע שיהיה להם יותר כסף, אז גם אנחנו התחילו לתת גם ירקות, פירות, בחגים גם בשר, דגים. זה עוזר להמון, זה עוזר להמון משפחות. אני יודעת שיש המון אנשים לפעמים ששואלים אותי, רקלה, את בטוחה? או, אני שואלים אותי כל הזמן. את בטוחה שאין לאנשים... שזה יהודי, שזה יהודי. את בטוחה שאין, אז חברים... כן. זה, יש את זה. אני תמיד אומרת לכולם, אם אתה רוצה, תבוא, תהיה ולנטיר, תהיה נהג, יתנו לך קו חלוקה נכון. של 10 משפחות, תוריד את זה בדלתות, ואתה בעצמך תראה. כן. תמיד אני אומרת לכולם, אנחנו לא צריכים... אני רוצה להגיד, סליחה שאני מפסיקה אותך, וזה, אני רוצה שתבינו שזה לא תמיד אמהות חד-הוריות. יש הרבה לא. שזה לא גם, אבל יש לפעמים משפחות, אני יכולה להגיד לך על מקרה שלי, כי אני מאוד מעורבת גם בחסדי כדורי. נכון, נכון. שהייתה לי פנו אליי משפחה, זוג, שהם, מצבם היה לפני זה מצוין, היה להם בית, עבודות, וקרה משהו, הבעל היה לו תאונה, לא יוכל לעבוד, במשך הזמן איבדו את הבית, איבדו כל מה שהיה להם, ונקלעו למצב שלא היה להם מה לאכול. והם התביישו לבקש. כלומר, אני אמרתי להם, אין מה להתבייש, והשגנו להם את זה. לקח להם אולי, הייתי אומרת, בסביבות 6-7 חודשים, שהם קיבלו את האוכל, ואחרי זה עזרנו להם גם למצוא עבודה. והיום הם עוזרים. ולא רק שהם עוזרים, אלא אני זוכרת שהיום שהיא צלצלה לי, והיא אמרה לי, זהו זה, אנחנו בסדר, תנו את המקום שלנו למשפחה אחרת. זה היה הדבר הכי יפה שראיתי פעם, וברוך השם, היום... זה מדהים, כי אנשים שיודעים שאני אינבולט, מתקשרים אל האישית, ומבקשים ממני את יכולה לעזור לי. ומתביישים ללכת אפילו. אסור להתבייש, קודם כל חסדי כדורי. כל אחד יכול. אף אחד לא יודע מי מקבל. אף אחד לא יודע, אני לא יודעת אפילו. נכון. אני בעצמי לא יודעת, יש קומיטי, שימה... מדהימה הזאת שיסדה את כל הארגון הזה, נומי, עם כל המשפחה, הם יודעים בדיוק מה נכון. ואיך הולך ולמי. אבל כשאני צריכה עזרה ופונים אליי, אני מפנה אליהם, באותו שבוע הם מקבלים נכון. אוכל. אז קודם כל תמיד לפנות אלינו, אתם מכירים אותי כמעט בקהילה כולם, תפנו אליי אם אתם מתביישים, אנחנו נעזור לכל מי אין שצריך. אין מה להתבייש, מי שצריך יקבל ומי שיכול לעזור. אנחנו רוצים שתביא. וזה מה שאנחנו רוצים. למה בעצם הרעיון עלה ש... לעשות את Give to Receive, שנה שעברה. אמרתי בהתחלה, בוא נעשה משהו קטן. אבל אמרתי, אם זה קודם כל כל כך הרבה נשים, 500 נשים ביחד, כזאת עוצמה, נכון. כזאת אהבה. אני מדברת פה מאימא לאימא. אנחנו יודעים מה זה שאימא צריכה לשלוח ילדים לבית ספר, ואין לה מה לתת להם לאכול, והם מתקשרים ואומרים לי שאין להם, ואין להם מה לתת לבית ספר. אז
אני לא רוצה שכל תרומה קודם כל היא טובה. נכון. אז בזה שמשלמים 100 דולר לכרטיס כניסה, אנחנו... בוא נחזור קצת אחורה, תספרי לנו על מה הולך לקרות השנה. השנה. אז לכל אלה שהיו שנה שעברה, אני כבר רואה איך שכולם קונים כרטיסים, וזה מדהים. השנה יש לנו יותר ספונסרים, תודה לכולם. אנחנו עדיין צריכים ספונסרים. אוקיי. ואנחנו צריכים גם מתנדבים של מקאפ או שיער, אשמח מאוד שגם יבואו לכל הדוגמניות. השנה אנחנו עושה תצוגת אופנה מדהימה ברמות על, כי אני בפרסונל שלי, אני מתה על בגדים. חולת בגדים, אז זה מאוד חשוב לי. אני חושבת שיש אישה שלא אוהבת את זה, אבל אוקיי. והבוטיק הוא בוטיק אסטר באבניו רוד, ואישה מדהימה שהסכימה לתת לנו את כל האלטפיט ל-60 נשים, זה לא צחוק. עכשיו, החלטתי שזה יהיה אימא ודוטר. אז זה אימא ובת שהולכים ביחד. יפה. ויש לנו גם ליין אחד שזה 4 ג'נריישן. רגע, ומה איתנו האימהות שיש לנו רק בנים? כמוני. אז אני... נכון, לך. אז אני לא הולכת. לכחתי שהלכת שתינו רק בנים. חמישה בנים. אז יש לנו כל כך הרבה בקהילה, וניסיתי לקחת דוגמניות. ניסיתי לקחת דוגמניות מכל השכבות. מכל הרמות, מכל הסוגים, מדתייה ולא דתייה. הכל כמובן שזה יהיה צנוע. ברור. אנחנו נשים משהו, כי זה בכל זאת בית כנסת, וזה מקום של צניעות לכולם. יהיה בהתחלה, אז יהיה דוגמניות, תהיה לימור טוונה, שכולם ראו את השנה שעברה, מדהימה. אין כמו קול. היא תהיה השנה, וצירפתי לה את עוד זמרת אחת, איטלקיה, מדהימה, גם אופרה סינגר. אז ברשותך, אני רוצה להראות איזה קליפ של הזמרת, שכולכם תוכלו לראות קצת מה הולך להיות לכם באותו ערב. ברשותך? זה בסדר? בוודאי, בוודאי. בוא נראה. הילדות שלי עברה, אבא, אני לא ילדה קטנה, אבל יש לי זמן לחלום. אבא, אני שר מהלב, אבא, אני אומרת הודעה שיש את האהבה של אבא כל היום, כל היום. נתת לי נשמה, כוונות להכאיב לך, להכאיב. נתת לי נשמה, נתת לי לראות ולחוש את העולם הבא. Yeah.
וואו, איזה קול, אלוהים. איזה אלוהים נותן מתנות לאנשים, חבל על הזמן. ומי עוד יהיה לכם שם? אמרת את לימור. תהיה לנו לימור, שהייתה שנה שעברה, וריגשה את כולם מדהימה. אז היא תהיה השנה והיא מאוד תומכת. אין כמו לימור, אני מתה על לימור. והייתי רוצה אולי אני בטוחה שהרבה מכירים את לימור, אבל לאלו שאתם שלא מכירים, כדאי לכם לבוא ולשמוע ולראות אותה. אישה מהממת ויש לה קול, זה מתנה מאלוהים. עם לב גדול. ולב עוד יותר גדול. בדיוק. בוא נשמע אותה. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, תסתכל כמה לירדי מסביב. עושים לי היי היי, בלילה וואי וואי, וסחתן על תל אביב. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, תסתכל כמה לירדי מסביב. לתת זה באמת לתת מהלב. כאשר אתה נותן, אתה מקבל. וכמה שיותר אתה נותן, ככה אתה מרגיש יותר מאושר. אתה מרגיש שעשית משהו למען הזולת, וזה נורא נורא חשוב. כי אין בן אדם בעולם הזה שלא צמא לאהבה, למילה טובה, לחיבוק, להקשבה. ואני באמת מברכת את כולם בערב מענה, ושנדע לתת. מבלי לצפות לקבל. To be part of this event, it means to give back some for the people who really need, who are in need, because like giving back is always a great thing. מה זה לתת? זה לתת ולא לצפות לקבל בחזרה. זה לתת מהנשמה, מהלב. כל זמן שיש לנו את היכולת ואת האפשרות לתת, זה לתת מכל הלב. ובאהבה גדולה, ושנהיה תמיד בצד שלה לתת ולא לקבל. וואו, מדהימה. אין מילים, אין מילים, אתם חייבים לבוא ולהקשיב ולראות את לימור. נכון. מה עוד יהיה לנו באותו ערב? יהיה לנו באותו ערב פאשן שואו, תצוגת אופנה, שזה אמא ובת, ותהיה לנו גם פור ג'נרשן, גם נכדה וסבתא. איזה יופי. שאני לא אשכח שהיא באה, והיא כמעט בת 90. וואו. והיא אמרה, אני רוצה להגיד לך, רקלה, שכל החיים שלי חלמתי להיות דוגמנית. איזה יפה. ואת, וואו, החלום הזה, הקשבת לי את החלום. איזה יפה, וגם אז, עם הבד והנכדה, איזה דבר. זה יהיה מדהים. וואו. כל הבנות כבר מתכוננים, עובדים על זה, לי, זה מאוד דבר, מאוד. אבל זה הפקה. הפקה ענקית. וואו, רקלה. מאוד מאוד, אני עובדת על זה יום ולילה, כי מאוד חשוב לי, וזה גם נמצא בשבוע הנשים הבינלאומי. אוקיי. זה שבוע האישה הבינלאומי. אז כל הנשים לבוא, לתמוך אחת בשנייה, להרגיש את האנרגיה של האהבה אחת לשנייה, ולחשוב על האימהות האלה שאנחנו רוצים לעזור להם כל השנה. נכון. אז כל מה שאנחנו תומרים ב-Give to Receive, זה עוזר לשנה שלמה. אני מקווה שהשנה זה יעזור לא רק לפסח, גם לראש השנה וגם ליום ולכל החגים. המשפחות צריכות אוכל כל השנה, לא רק לחגים. בדיוק. אני יודעת שיש אורגניזיישן אחרים, מוסדות אחרים שנותנים רק בחגים. בחגים. וזה יפה מאוד, וכל הכבוד שהם עושים את זה, אבל חבר'ה, המשפחות צריכות כל השנה. אני יכולה להגיד לכם שאני, יש לי בחורות שצריכות את האוכל הזה, ומחכות לזה, והן אסירות תודה על זה שהן מקבלות את זה. בוודאי, בוודאי מאוד, ומי שלא צריכה, הם יוצאים מזה, והם עוזרים. והרבה מהם אומרים, הלוואי שבקרוב נסתדר ולא נצטרך את לעזור. זה. ונוכל לעזור. אז קודם כל, אנחנו במקום של לתת. נכון. בשביל זה gift to receive. ואני מאמינה שאם נותנים, מקבלים. לא, גם מקבלים אני. מקבלים בחזרה. באהבה גדולה. נכון. אז אמרתי שכל מי שיבוא, אפילו שיקנה כרטיס, וחלק מזה הולך למשפחות, כי זה הפקה שלמה, יש גם אורדוב בכניסה, המון, ראית שנה שעברה, המון אוכל, סושי, ויין. זה נמצא ביין, באור האמת. באור האמת, בקהילה ספרדי סנטר. יהיה כל הסושי, כל האורדוב, יין, בסוף סוויט טייבל, אז אנחנו גם נותנים כן. שיהיה לכולם כיף, גם הופעה מדהימה, וגם אתה תורם למשפחות. אז זה בכל ערב שאחרי זה, אני זוכרת, שנה שעברה לקח לי שבוע לצאת מההרגשה הזאת, מהאהבה של הזאת, ההיי, כן. של ההיי הזה, שכולם שם נתנו אחד לשני, ולא הפסיקו לדבר על האירוע. אז השנה, אני יודעת שכולם מוחקים לדקה האחרונה, והמון כבר קנו,
ואנחנו לא נוכל להכניס... אל תחכו לרגע האחרון. אנחנו לא נוכל להכניס יותר. אין השנה כרטיס... אין בכניסה. אין בכניסה. לא מוכרים בכניסה. השנה גם בודקים בכניסה. הטיקט הוא עם קבלה כזאת. כן. ו-VIP יהיה להם מקומות מסומנים שלהם השנה, ויהיה לנו advertisement. אפשר להסביר קצת מה זה ה-VIP? VIP זה לכל הספונסרים, או לאנשים שלא רוצים ספונסר. Okay. הכיסאות שלהם בשורה הראשונה, יהיו דוגמניות שיקחו אותם לשבת בכיסא. Okay. יהיו לנו שני מסכים ענקיים, שכל הזמן הלוגו של החברה תהיה שם. Okay. עושים ברושור, חוברת קטנה עם כל הספונסרים, ועם כל העוזרים לנו, okay. שזה יהיה תודה. אני חושבת ששנה שעברה קצת פספסתי את התודה לספונסרים, כי זה שנה ראשונה, אז היה לי קשה. השנה את מאוד... את גם עושה את זה בהתנדבות, לאלו שלא בהתנדבות. יודעים, היא עושה את זה בהתנדבות. זה לא המקצוע שלה. לא, הכל בהתנדבות. אני חושבת שאת מזניחה קצת את העבודה שלך בדיוק, בזמן הזה. בדיוק, עדיין עובדת, אבל כן. אני חייבת לעשות את זה, כי זה הפאשן שלי, זה מה שאני אוהבת לעשות. והשנה לקחתי את הספונסר ממש אישי. אז ראיתי כמה שאנשים נהנים יותר, והם יקבלו. הם יקבלו לזה המון המון החזר, פרסום לחברה, לשבת ראשונים, דוגמניות ייקחו אותם לכיסא, יש להם כרטיס גולד, ואנחנו עוד צריכים ספונסרים, גם מי שלא רוצה שנפרסם אותו. זה מאוד חשוב, זה יעזור לנו to reduce, להוריד את הקוסט של האוכל, כי כל... המתנדבים, הכל בהתנדבות, בוטיק בהתנדבות, זמרים בהתנדבות, מוזיקה בהתנדבות, אינטרטיימנט לאמיל, כל הכבוד לו, שנתרם לנו המון, לבן שלי בהתנדבות, שעושה את זה, כן. לדוגמניות, לאוכל שהוא הקהילה סנטר, ממש בקוס, צלמים, לבנסי הצלם, מלא מהם בהתנדבות, אז... כן. בכל זאת יש לנו קצת קוסט של האוכל, שאת זה אם אנחנו מחזירים דרך כל הספונסרים, אז יישאר לנו הרבה לכדורי. וזאת המטרה שאנחנו ברור? צריכים. הרי כל זה חוזר לקהילה שלנו. וגם אלה שלא יכולים לבוא. יש כאלה שיש להם תוכניות, אז תתרמו. אפשר לתרום את הטיקט, אפשר ליצור קשר איתי, לתרום את הכרטיס, ויש אמהות שלא יכולות לבוא. ניתן להם את הכרטיס לבוא. אני גם כל שנה נותנת ל-20 אמהות טיקט ממני שלא יכולות לקנות, מתקשרות אליי, אנחנו רוצות לבוא, לא יכולות. יהיה להם כרטיס בכניסה, כי זה לא פייר שהן ממש לא יכולות, ואני יודעת שהן לא יכולות. אז אם אתם תתרמו מי שלא יכולה להגיע, נוסעת לארץ, בית ספר, לימודים, לא יודעת מה שיש, תתרמו את הכרטיס, אנחנו ניתן אותם לאמהות שיכולות לבוא. כל הכבוד. אז זה גם חשוב. תגיד לי... אבל בוא נדבר קצת, יש לנו, נשאר לנו קצת זמן, נדבר על מה אנחנו בעצם רוצים בסוף היום לחסדי כדורי. אנחנו רוצים שמישהו ייקח אותם ברצינות ויעזור להם. כי אני לא חושבת, אני לא חושבת שהם מבינים שחסדי כדורי זה גם כן, הם עושים את זה בהתנדבות. זה לא עבודה שלהם, יש להם עבודה ביום יום. והם החליטו שזה מה שהמצווה שהם עושים לקהילה, והקהילה שלנו צריכה את זה, והם צריכים עזרה, כי אם הם לא נעזור להם, לא יהיה. הם יום אחד לא יוכלו להמשיך. כל ארגון, Gift to Receive, הוא רוצה לתת כל שנה לארגון אחר. זו הייתה המטרה שלי. שנה שעברה נתנו לכדורי, וחשבתי שמזה... אפשר, אי אפשר. היינו צריכים לעבור ל-warehouse יותר גדול, אז יש הוצאות יותר גדולות. כי המשפחות גדולות, יש עוד משפחות, נוספו עוד משפחות. והם צריכים את זה שוב השנה. אז פרסמנו ב-Jewish News, עשו כתבה מאוד מאוד יפה. אני קוראת לזה בצורה הזאת, חסדי כדורי צריכים אבא או אמא ספונסר גדול, שייתן big amount כל שנה, להחזיק ולהוסיף משפחות. אני בדקתי הרבה ארגניזיישן, לכולם יש. לכולם יש. יש לכולם. וזה ארגון הראשון, בוא נגיד, ישראלי, אפשר להגיד? כן, יכולה להגיד. ישראלי, שאנחנו צריכים. זה הכל tax deductible. נותנים קבלות לכולם, כל מי שתורם מקבל. מה אני אגיד לך? אני אגיד לך, אני רוצה קצת לתקן את מה שאת אומרת. אוקיי. יש פה עוד חבר'ה יהודים, כן. שהם נותנים אוכל. אבל אני רוצה להגיד לכם מסיפור אישי של אחד מהבנות שלי, כי כולם יודעים שאני... אני קוראה להם הבנות שלי, לא משנה. ונתנו לה אוכל, ויום אחד התקשרו אליה, ושאלו אותה כל מיני שאלות, איך היא שומרת שבת וכן הלאה, והפסיקו לתת לה.
לא, פה זה לא משנה. כי, נכון, זה היה לפני שהיה לנו חסדי כדורי, והם הם הרבה מה, הרבה מהמוסדות האלו נותנים אוכל רק לשומרי שבת. וחסדי כדורי נותן לכל יהודי שצריך, וזה לא משנה מה. האוכל זה סיוע, חייב להיות כל מה ברור, שאנחנו נותנים קשר. ברור, האוכל הוא קשר. גם אם המשפחה לא שומרת נכון, קשרות. קשר, והאירוע כולן... שאני עושה הוא קשר. כן. כי ברור, זה... יהיו לנו המון נשים שהן דתיות, ובשביל זה בפאשן אנחנו נשים של, ונעשה את זה צנוע, בגלל זה זה בלי גברים גם. השנה אני מאוד חולמת ששנה הבאה זה יהיה ענק, וזה יהיה זוגות. בעזרת השם אני מאמינה. שמאמינים זה קורה. נכון. אז חסדי כדורי לא... אז זה משנה, לא judge no one. חסדי כדורי פתח את הדלת לכולם, ובשביל זה הם צריכים את העזרה. נכון. זה הכל, נקודה. צריכים עזרה, ואנחנו כולם בקהילה, צריכים לעזור אחד לשני. ואחד הדברים זה, אם לא קניתם עוד, בבקשה, תקנו כרטיס, ואת יכולה להגיד לנו קצת יותר אינפורמציה? אפשר, כרטיס, את ה-VIP אפשר to contact me, אתם כולם מכירים אותי, רקלה, גם בפייסבוק, גם בפרטי, וכי יש לנו כרטיסי גולד שאני צריכה לתת אותם אישית, ואני צריכה לקחת האימייל לפרסום, אבל כל מי שרוצה כרטיס רגיל, www.gifttoreceive.ca, נשים את זה גם עכשיו. ואתם יכולים ללכת ו-purchase בוויזה. אם לא, אז יש לנו, תתקשרו אליי ואני אגיד לכם מי מוכר כרטיסים. יש המון אנשים שמוכרים כרטיסים, ובכניסה לא יהיה. אנחנו גם יש קפסיטי שהבית כנסת מאשר. אני חושבת 480 או 500 זה ממש, הוא עדיין מנסה קצת להוריד. אז אנחנו לא נוכל, ויכאב לי שאני אראה בכניסה. שנה שעברה גם ראיתי בכניסה והכנסתי, אבל השנה הם לא מאשרים את זה. אז... בואו לא נחכה, בואו לא נחכה, ואם מישהי ממש ממש רוצה ולא יכולה, תיצרו איתי קשר אישית. אני מאוד אשמח לעזור אישית, כי אני מאוד רוצה שכל אחת תבוא. זה מאוד חשוב, גם לא רק לאנשים שאנחנו יכולות לבוא. ובדוגמניות יש לנו מכל הקומיוניטי. ממש, אתם תראו את זה, אתמול הייתה לנו חזרה, שזה היה ממש מצמרר. ממש מרגש לראות את כל האימהות, עם שישה ילדים, או עם ילד, את הבנות שלהם. לראות את כל האהבה הזאת, את הבגדים, שזה פשוט. אני תמיד אומרת, מישהו מסתכל עליהם מלמעלה, לגיפט טו ריסיב הזה. גם את השם הזה, זה יצא לי בדקה. ואם אני צריכה, אני אומרת, אני צריכה דברים, איפה אני אביא את ה... את ה... כל הלייטינג, זה עולה כסף. הכל בא. דקה אחת זה מגיע. אמיל... הכל בסדר. פתאום אני צריכה את הסקורט, יש לי. אני צריכה את הבוטיק, מי ייתן לי כאלה בגדים? אף אחד לא מסכים. אסתר בוטיק באביניו, אחד הבגדים הכי יפים שאני ראיתי, הסכימה, באה, מתנדבת, עושה את הכל, מביאה צוותים. זה פשוט מדהים לראות איך כולם, יש לנו קהילה, אני רוצה להגיד לך, גילה. את צריכה להגיד לי, אין, את יודעת. את יודעת את זה, את מעורבת המון בקהילה, גם אני שנים, אבל לא ככה. פשוט מדהימה. נכון. עם לב שאת לא רואה דברים כאלה. יש לנו המון ארגונים, יש את הבתי כנסת שנותנים אוכל, יש את כל חב"ד. יש לנו את כל הישראלים, את כל הארגון שאת עובדת, שאנחנו עוזרים. כולם רוצים לעזור, כולם מחבקים. אני רואה שאני שמה משהו בפייסבוק, איך שכולם מברכים, כולם תומכים. זה מדהים. ובדיוק אני מדברת לך שהיום זה יום האהבה. אז זה בדיוק... סורי. את לא יכולה להגיד את זה. אסור, יאללה, בסדר. You can't, בסדר. Sorry, she just said it's Valentine's Day, sorry. יאללה. She has to, okay, I have to cut what she said. It's okay. Cut it, sorry. sorry. רק שיפתחו את הלב, התכוונתי. It's okay. יאללה. She's gonna go for her שלי. again. Oh, sorry, my nose, I had to stop anyway. Oh. לפני שיש לנו 4 minutes, את תחזירי, תגידי מהלב, תגידי לי לאיזה כיוון את רוצה שאני אעזור לך. לקנות כרטיסים, לא לחכות. וספונסורס. אוקיי, אבל מה עוד? כאילו יש לנו 4 דקות. ספונסר, מתנדבים. אוקיי, ספונסר, מתנדבים ו... לא מתנדבים, לא, לא, לא. לא, אז אוקיי, תגידי רק מתוך הלב. תגמרי את זה שתגידי ש... אוקיי, we're gonna go back, she's gonna start. אוקיי? Start on her? Yes. אוקיי. טוב, אז אני רוצה ברגע זה ממש, ברגע הזה שגילה נתנה לי את האפשרות, לדבר מכל הלב לכל אחת, לכל אימא. לא רק לאימא, גם לאבא, לצעירות, לרווקות, כל מי שרואה את התוכנית. בבקשה, תפתחו את הלב.
לחסדי כדורי. הם צריכים אתכם עכשיו. פסח מתקרב. אני עושה את זה לפני פסח, כי פסח זה הוצאות אדירות. שכל אמא מעכשיו חושבת מה לעשות, מה לעשות. שוכחים את פורים, שזה שמח. שגם אנחנו צריכים בפורים לתת למשפחות משלוחי מנות. זה גם דבר שאנחנו צריכים. ממתקים, כל מי שרוצה כדורי צריך ממתקים ודברים מתוקים לתת לילדים, כי אנחנו צריכים משלוחי מנות. אז כל מי שרוצה, פליז, תיצרו איתי קשר, או לחסדי כדורי, שנוכל לתרום, תפתחו את הלב. זה מה שאני מבקשת. אני רוצה להגיד רק עוד משהו שאני יודעת עכשיו, שהרבה מהבתי ספר והגנים, הם ביד אחד עם חסדי כדורי, ואני ממש גאה בזה, וממש... מכינים משלוחי מנות. כן, משלוחי מנות ומעורבים וזה. מה שזה עשה, gift to receive, זה נתן להם מודעות. פתח את הבמה. ברור. אף אחד לא ידע מי הם. הם ראו את כל הברל חסדי כדורי בנופריז. אבל עכשיו כולם יודעים מזה. קיבלו מודעות. וזה מה שאנחנו עושים. מודעות ומחפשים איזה אימא או אבא, מישהו גדול. לא מספיק. את רוצה שעכשיו יקנו כרטיסים לאירוע? שזה, אנחנו נשים את זה, אבל זה ב-5 למרץ, בשעה 6:30. 6:30 בקהילה סנטר. Okay. כולם יודעים שהחניה מאוד קשה שם, אז תחנו מסביב, מקווה שלא יהיה לנו שלג. תבואו בזמן. לא לכבוד. לא יהיה שלג. לא יהיה שלג. לא יהיה שלג. שנה שעברה לא היה, עוד מעט השלג. גם השנה לא יהיה. לא יהיה. השמש תזרח. וכל הנשים, לראות כל כך הרבה נשים, יפות, מטופחות, יום האישה, יום האהבה, עם המון אהבה, זה צריך להיות אדיר. ראית את הכוח שהיה שנה שעברה. וגם הכוח שהיה שנה. גם יהיה השנה כוח. ותודה מראש לכל אלה שקנו, לכל מי שתומך, ולכל אלה שיבואו, אנחנו מחכים לכם. ולכל אלה שלא יתמכו, ואנחנו צריכים אתכם. חסדי כדורי צריך אתכם, רקלה צריכה אתכם, קנו כרטיסים, לפרגנו, ובוא נהיה קהילה אחת. לפרגן, לפרגן, לפרגן. ולאהוב אהבת חינם. זה הכי חשוב. זה לתוכנית אחרת לגמרי. אבל גם פה, ברגע שהם נותנים, פה, זה, נכון. אתה לא יודע למי, אתה רק אוהב ונותן. נכון. רק לתת, בסוף תקבלו, בטוח. נכון. לתת זה לקבל. מסכימה איתך. מה שאתה נותן בחיים, זה מה שאתה מקבל. רקלה, כמו כל הזמן, אני מה זה מודה לך שבאת? מודה לך, לא. שאת פותחת לנו את ה... הדלת תמיד פתוחה לכולם. את עושה עבודת קודש, תמשיכי. ואני מקווה, אני באמת מקווה, בשביל חסדי כדורי, שהם לא יצטרכו אותך שנה הבאה. מאוד מקווה. ותוכלי לעזור למישהו אחר, ותפתחי את הדלת למישהו אחר שצריך. ואני אגיד לכם באמת, תודה רבה לכם, תקנו כרטיסים. תודה, תודה, תודה. תבואו, ואנחנו נראה אתכם, אני ורקלה וכל השאר האנשים, נראה אתכם שם ב-5 למרץ, ב-6:30. בקהילה סנטר. רקלה, תודה רבה תודה לך. תודה לך, גילה. תודה לכולם. תודה רבה לכם. אני אגיד לכם להתראות, שלום ולהתראות בשבוע הבא.